ברוכה הבאה, טלי. אני מאוד מתרגשת לקראת השידור שלנו סוף סוף בסיפור שלי 555 לפתיחת שרשרת האקלים. נושא שמדאיג אותנו ונפגשנו כבר בכמה צמתות כדי לייצר פרויקטים להעלאת המודעות לשמירה על כדור הארץ בארץ הקטנה שלנו. וגם השרשרת הזו היא סוג של פוטנציאל להשפעה. בסיפורים שישודרו פה נשמע על מה שקורה בארץ בנושא אקלים, מה עושים נכון להיום, וגם איך אני בתור אזרחית יכולה לפעול כדי להציל את הכדור או לפחות לשפר את המצב. את אומנית אקטיביסטית, מרשימה אותי מאוד ביצירתיות המגוונת שלך, בנחישות, בהתמדה, ביכולת מנהיגות וביכולת לקדם בכל דרך אפשרית כל מה שקשור לאחריות שלנו כלפי כדור הארץ. אז טלי יקרה, מה הסיפור שלך? אז כיף להיות פה, ומרגש במיוחד. אני מספרת סיפור נורא קטן בתוך כל הסיפור הגדול הזה של האקלים. אני יזמית, אומנית, פעילה סביבתית. לא תמיד הייתי כזאת, זה סיפור שנהיה ככה בשנים האחרונות, מתוך יצירה מאוד מאוד אינטנסיבית, עם המון המון צעצועי פלסטיק שאספתי לסדנאות ולאומנות שלי. ומה שהתחיל ככה מתוך איזו חוויה ילדית מקרית לחלוטין, הפך להיות מסה מטורפת של מאות אלפי צעצועים שאספתי, שהשמשתי אותם בסדנאות, ביצירות, בתערוכות, ובעצם לכל אחד מהם הענקתי הזדמנות לחיים חדשים. בעצם שבר כלכלי, זאת אומרת קודם היה שבר רגשי, אבל אחר כך שבר כלכלי, שפגש אותנו בחיים הפרטיים, אפשר לי, זאת אומרת, הוא אילץ אותנו בחלק הראשון למכור את בית החלומות שלנו, את המכוניות, את הרכוש, אלא שדווקא האובדן הזה של החומר ושינוי ההרגלים, אפשר לי להסתכל אחרת על, על החפצים ועל הרכוש שאנחנו קונים וזורקים, על כל מה שמקיף אותנו, ובעצם לחפש משמעות חדשה ליצירה. בעצם מתוך זה גם, בעצם ערכתי או שכתבתי את הסיפור שלי, סיפור חיי וסיפור היצירה שלי, והחלטתי שאת כל מה שעשיתי לאורך השנים, יחד עם החוזקות שלי, אני הופכת לסיפור סביבתי. אז בעצם את מאות אלפי הפלסטיקים והצעצועים שאספתי, יחד עם היכולת להשתמש בקיים, להעביר מסר, ובעצם בכלי אומנותי, בעצם הפכתי אותו, הכלי שלי הפך להיות האמצעי, הסיפור שלי הפך להיות המנוע, והמטרה הייתה להשפיע על אנשים במה שקשור ל... לאחריות סביבתית וצמצום צריכה. אז אני שמחה להיות פה ולספר את הסיפור שלי, ואני מקווה שבדרך הפשוטה, בפעולות הפשוטות, אני יכולה לגרום לעוד המון אנשים לרצות ולעשות פעולה קטנה, ולהשפיע בעצם על מצב האקלים שלנו. יש לי עוד זמן. אז אני אחדד את זה אפילו יותר. אני אגיד שבעצם כשחוויתי בנקודת השבר שלי, הרגע שבו הבנתי שאני יכולה לשנות את הסיפור שלי, היה כזה שהבנתי שאם אני אגרום להמון, הצעצועים ליוו אותי לאורך שנים, הם הפכו להיות החברים הכי טובים שלי, הם שמרו עליהם מכל משמר, היו שותפים לסוד, לא שפטו אותי, לא ביקרו אותי, והיו בשבילי כשהייתי צריכה עוגן ומצוף, ונורא אהבתי אותם. וכשהבנתי שאני משנה את הסיפור שלי, אז הדבר כאילו שעמד לנגד עיניי זה שאת התשוקה שלי ואת האהבה שלי אליהם אני רוצה להעביר הלאה, שאם אני אצליח לגרום לעוד המון אנשים להאמין בצעצועים, להאמין בפלסטיקים, בכלל להאמין שיש סיפורים נפלאים פנטסטיים מאחורי מה שקיים, אז אני אוכל לא רק לדמיין שיש שינוי סביבתי שאני אוכל להשפיע על אנשים, אלא בעצם ממש להשפיע על התוצאה. ובעצם מאז אותו רגע שבו הסיפור שלי השתנה, פעלתי כדי לחזק את הערך הזה ולרתום אנשים לשינוי. ב-2019 פנו אליי מעיריית תל אביב וביקשו שאגיש הצעה לפסל סביבתי שמדבר על צמצום צריכת הפלסטיק בחופים. הגשתי הצעה וחודש אחרי זה הוצב הפסל של הכדור ים בחוף טרומפלדור בתל אביב. עבורי האירוע הזה היה אירוע משנה חיים, כי לצד זה שהאומנות הייתה נהדרת והצלחתי בפרויקט, לא יכולתי לצפות את ההשפעה, את האדוות בעצם שיהיו לכדור ים, ואת כמויות האנשים שזה ייגע בהם והחליטו להצטרף בעצם לשינוי.
והדבר המופלא בעצם שקרה זה ששתיים מהמתנדבות, את הכדור ים אגב, את הפסל של הכדור ים עשיתי עם מתנדבות, ושתיים מהמתנדבות שעזרו לי לאסוף את הכדור, פתחו קבוצות בפייסבוק של כיתה רב פעמית וגן רב פעמי ותנועת נוער רב פעמית, ופתאום יכולתי לראות שכשאני משתמשת באמנות שלי בצורה שהיא חזקה ומדויקת, אז אני יכולה לא רק להשפיע, אלא ממש לגרום לאנשים לקחת אחריות ולהניע תהליכים באופן עצמאי. ובעצם האירוע הזה היה כל כך משמעותי, שמאז כל מה שיצרתי היה לקדם את המסר, ולרתום יותר ויותר מעגלים לתוך ההשפעה הזאת. הכדור חזר ב-2022 לחוף גורדון, כיכב בכנס פלנטק ליזמות אקלימית, ונמצא היום בחוף גבעת אליה ביפו, ליד מרכז פרס לשלום.